תפוחים. כתבה ריקי זקן. תפוחים נפוחים על העץ צומחים בכל מיני זנים מוצלחים. תפוח ירוק חמוץ מתוק, תפוח צהוב רך וטוב, תפוח אדום חזק ומתקתק, תפוח חסיסי או תפוח מיובש, ולראש השנה תפוח טבול בדבש. יש תפוחים שחוטים ותפוחים מאוחים או פלחים חתוכים לכל האורחים. תפוח בריא, כך או אחרת. תפוח בריא לאדון ולגברת ולכל ילדה וילד.